אוקיי, אבנר הולך לקרוא ספר וכבר מבקש עזרה. תכף תראו על מה אני מדבר. כן, בטח חלק מהצופים, שם לב שאני כל הזמן מנסה לסדר משהו במחשב, והאלה שבבית ששומעים אותנו, אז תדעו שאני מנסה לתקן משהו במחשב, כי נתקע לי עוד לפני התוכנית, ואני כבר חצי שעה מנסה להעלות את הווינדוס 95. אממה, הבאתי ספר, רבותיי. ממש במקרה הכינותי את הספר הזה. אתם רואים את הספר הזה? הלפ, סימן קריאה. הלפ, סימן קריאה. לדעתי צריך לזה ווינדוס 95 לעשות עליו X, אבל הוא עוד לא מתוקן. אורי אדלמן, זה ספר ישן שיצא לפני כמה חודשים, וגם אני, שאני אמור להבין במחשבים, כמו שגור טוען, ובצדק, משתמש בו הרבה. ולמה אני משתמש בו? בו, למשל, אנחנו נראה לאנשים בבית, ואני אספר למי ששומע אותנו, ספר מלא דוגמאות. זאת אומרת, הוא גזר את התמונות של המסכים, למשל, איך אתה מוצא ספריות, איך אתה משנה את השעות של השעון שלך, אז הוא גזר את זה, ואתה יכול, בעזרת ההסבר מאוד מאוד פשוט, בעברית מאוד נחמדה, לעשות את כל השינויים. עכשיו, יש פינות טיפים בכל עיתון, ידיעות, מעריב, אנשים ומחשבים, רשת, וגם באתר של גלי צה"ל יש טיפים, לא ברורים כל כך, אבל יש טיפים. אז מה, למה הספר הזה בכל זאת? יש טיפות של טיפים. יש טיפות של טיפים, כי אורי הוא כותב נורא מצחיק. וכידוע לכם, מחשבים זה נושא כבד ורציני, זאת אומרת, זה יבש, כמו שאומרת הפרסומת, אז אורי לשם שינוי מוכיח, לא רק אנחנו צוחקים על מחשבים, יש עוד אנשים שאוהבים לצחוק על מחשבים, ולגרום לזה שזה לא כל כך נורא, זאת אומרת שאני עכשיו יושב פה את החצי שעה על המחשב, ומנסה בסך הכל שיעלה לי חזרה האתר, כדי שאני אוכל לראות את עצמי בריא לאודיו, ולא מצליח, כי זה מודיע לי את היישום זה ביצע פעולה בלתי חוקית, אנא פנה לספק, אז מה, אני אלך עכשיו להרצליה, לאריוסקופ הביתה, וכאילו זה לא עובד? ביל גייטס. ביל גייטס? אבל הוא יצא לחופש. אז ביל גייטס וחופש, איפה אני אמצא את הסגן שלו, הוא עסוק. אז הלכתי, פתחתי. תוך כדי דיבור, פתחתי את הספר, ואז כתוב שאם יש לך הודעה כזו, הכי טוב תעשה ריסטארט. זה באמת מה שעשיתי, ואני מוכרח לציין, כרגע בעזרת הספר, אני והספר שלי, כן? אני רואה את עצמי באתר של האינטרנט, ומעבר לזה יש פה גם טיפים איך לעבוד עם וורד. למשל, איך עושים ניקוד, איך עושים סימנים של שבר, איך מוחקים, איך מעבירים ממסמך למסמך, וכו' וכו' וכו'. אז נכון שהעצות שיש בעיתונים טובות, נכון שזה כיף לקבל את המספר הטלפון שלי בבית, ולהטריד אותי בכל שעה, למה אבנר לא רואה כלום על המסך, כי מישהו שכח לחבר את הכבל למטה, אבל תקנו את הספר ותעזבו אותי במנוחה. אולי מילה אחת להגיד, אם באמת כל כך התלהבת מהספר, הוא ראוי עוד פעם לציון לשבח, כי אני יכול להגיד מניסיוני שרוב הספרים האלה שקניתי באמת היו שימושיים מאוד. הייתי שם עליהם כוסות, הייתי שם מחזיק את כל הספרים. להחזיק את השולחן, כל מיני דברים חשובים כאלה. בסדר, אז אני אחזור. במקום להתקשר אליי הביתה ולקרוא את הספר, תתקשרו לגור הביתה, וגמרנו. אז אם לספר קוראים הלפ, סימן קריאה, שימושים חכמים בחלונות, עד עכשיו אבנר היה אומר, השימוש החכם בחלונות זה לסגור אותם, ועכשיו הוא כבר... השימוש החכם בחלונות הוא לשבור אותם. לשבור אותם, אוקיי. ולהדליק את המזגן. לנקות אותם. מצאנו את הפתרון. 95.